עוד נקודה שבאמת אם אתם סובלים מציפורן חודרנית אז זה המקום, זו התחנה האחרונה פה לציפורן חודרנית. יש לנו כל מיני מכשירים, יש לנו שיטות ייחודיות, שיטות חדשניות לציפורן חודרנית, ללא כאב, ללא זריקות. גם מה שעשיתי עכשיו עם הקפיץ, כאב לך? לא. לא כאב. יפה. זה אין כאבים. אנחנו עובדים בלי כאבים, כי אנחנו בעצמנו לא אוהבים שזה כואב. זהו. תודה רבה לכם. כתובת. טלפון. הכתובת שלנו זה אהרונוביץ 19, בני ברק. הטלפון שלי זה 054-334-2002. כל טוב ולהתראות. שלום, אני איילה מבני ברק. סבלתי מציפורן חודרנית קרוב לאיזה 10 שנים. הלכתי לכל מיני טיפולים ממש מקיפים לציפורן. חיפשתי בכל מיני דרכים, הלכתי להיעצות, עברתי זריקות, עברתי ניתוחים מאוד מאוד קשים ושום דבר לא עזר לי. קיבלתי את הטלפון שלו מבן אדם אחד שהמליץ לי עליו רבות. אסתטיק סנטר. פניתי אליו לייעוץ, הוא בא וטיפל לי ברגל בצורה ממש ממש טובה, עם הרבה יחס והרבה חום ואהבה. ללא כאב, ללא זריקות. וזהו, עבר כמעט קרוב לחודשיים וחצי, וממש בלי כאבים, הלכתי רגיל עם כל נעל שאני רוצה. לפני זה שהייתי בטיפולים אחרים, לא הצלחתי ממש ללכת, הייתי עם... ממש עם כפכפים, לא הצלחתי עם תחבושות על כל האצבע. פה ממש הלכתי רגיל עם נעל, ממש כל נעל שאני רוצה סגורה, אוורירית פתוחה, לא משנה, מכל הכיוונים. וזהו, זה בעצם המצב שממש ברוך השם, אם אתם רואים את הרגל, ממש ברמה ממש טובה. גדלה בצורה ממש טובה, אני ממש מאושרת ושמחה שזה הגיע למצב כזה. מה היית אומרת את זה לפני כן, איך הייתה נראה? וממש, לפני זה לא האמנתי שזה יקרה לי, המצב הזה, כי אני כל כך סבלתי, לא האמנתי, פשוט באתי פה בלי אמונה, בלי כלום, כי סבלתי הרבה זמן, ועברתי קרוב לאיזה 6-8 טיפולים, אפילו יותר, וברוך השם אני רואה ממש תוצאות טובות, אני יכולה ללכת רגיל, בלי כאב. וממליצה בחום רב לבוא ולנסות, מי שסובל מזה הרבה שנים. תודה רבה. תודה רבה.